מוזיאון בר דוד נחנך בשנת 1980 ונקרא על שמם של האספנים טובה ומשה בר דוד. המוזיאון מנציח את הקהילה היהודית של העיר בז'ז'ני שנספתה בשואה. תערוכת הקבע מסורת והמשכיות באגף היודאיקה מציגה מסע בזמן מחורבן בית המקדש דרך בתי הכנסת אל שימור המסורת בבית היהודי. בתערוכה מוצגים תשמישי קדושה יהודיים הקשורים למועדי ישראל, יום השבת, תקסים יהודיים ולמועדים המחברים בין היהודי לבין ארצו. מבין הפריטים המוצגים, תצוגת החנוכיות כוללת מגוון חנוכיות מסורתיות מתפוצות שונות, ממרוקו, מפולין, אלג'יר ועוד. החנוכיות משקפות היבטים תרבותיים וההשפעות של שפת המקום ומשלבות אלמנטים דקורטיביים, ארכיטקטוניים, צמחיים וסמלים. חנוכיית הפליז היצוקה מן המאה ה-19 מעוצבת כחזית של מבנה ארכיטקטוני עם עמודים יוונים בעלי כותרות צמחיות. במרכז החזית מופיע הסמל היהודי המובהק של לוחות הברית עם שני עריות וכתר מלכות מעל. קווי המתאר הכלליים של החנוכייה מזכירים מבנה קלאסי של כנסייה. בתערוכה מוצג העתק מדויק של אבן השקוף מבית הכנסת העתיק מהכפר בירם. על האבן מופיעה הכתובת העתיקה יהי שלום במקום הזה ובכל מקומות ישראל. יוסי הלוי בן לוי עשה המשקוף הזה, תבוא ברכה במעשיו שלום. אחת מפניני אוסף המוזיאון היא סדרת ציורי הזכוכית. הסדרה כוללת 8 ציורים, בכל אחד מהם מופיעה סצנה בסיפור מכירת יוסף. היצירות ציירו הישר על הזכוכית בטכניקה הפוכה על צידו האחורי של הזכוכית. טכניקה זו של ציור הפוך על זכוכית הייתה נפוצה בתקופת המאה ה-18 באירופה. תערוכת הקבע במוזיאון פתוחה לקהל הרחב בכל יום ממות השבוע.